ביום שני השבוע קיים בגץ דיון בעתירות נגד פינוי התושבים הפלסטינים מהאזור המכונה על ידי הצבא שטח אש 918, בו מתגוררים כ-1,000 איש בשמונה כפרים. התושבים חיים בתנאים קשים, גרים במערות ואוהלים ללא חיבור למים וחשמל ומתפרנסים בעיקר מראיית צאן וחקלאות בעל. מאז שהצבא הכריז על האזור כשטח אש, הצליחו התושבים להיאחז במקום בזכות צו ביניים של בגץ משנת 2000. יש שם כמה התנחלויות וכמה מאחזים בסביבה. יש את חוות מעון, יש את אביגיל ואת מצפה יאיר, ששניהם מאחזים. הראינו בתשובה שלנו לתגובת המדינה מפות של צוות קו כחול, ושם רואים בבירור שגם אביגיל, גם מצפה יאיר וגם עוד שטחים בדרום ובצפון מיועדים לפיתוח עתידי של התנחלויות ומאחזים. זה לא כל כך מתיישב עם הטענה של המדינה ששטח האש הזה הוא חיוני, וגם האמת שאם הוא כל כך חיוני, אז למה משנת 2000 וביתר סט משנת 2006 לא עשו שום דבר כדי להשתמש בשטח האש? כלומר, המדינה רק הרגליים לא עשתה שום דבר אקטיבי כדי להשתמש בו. אז זה, הטענה הזאת נראית מאוד משונה, גם לא מגובה בשום נתונים או מסמכים ממשיים, לא לגבי הצורך בשטח האש עצמו ולא לגבי קיומן של חלופות. כאמור, ביום שני השבוע נפתח הדיון המשפטי בנושא מחדש. סופרים ואנשי רוח מישראל ומהעולם חתמו על עצומה נגד הרס הכפרים.